היי, אז אנחנו נפגשים שוב, ואני מזכיר לכם, לי קוראים אריאל, והנושא של השיעור שלנו היום הוא ממשקים לבחינת הבגרות בהנדסת תוכנה. אז מה אנחנו נלמד היום בעצם? אנחנו נלמד היום את היחס מתפקד כ, נלמד להגדיר ממשקים, נלמד את חובות המחלקה המממשת, את זכויות המחלקה המממשת, ונתעסק קצת עם ממשקים, ירושים ופולימורפיזם. אז בואו נתחיל ונכיר את היחס מתפקד כ. היחס מתפקד כ, נניח שנתונות לנו המחלקות מספר טבעי, מחרוזת ותאריך. מספר טבעי אני מתכוון לאינטיג'ר, מחרוזת סטרינג ותאריך דייט. אלה מחלקות שמן הסתם כבר נתקלתם בהן במהלך הלימודים שלכם במדעי המחשב. לשלושת המחלקות הנעל קשה להגדיר מחלקת על מלבד המחלקה אובג'קט. אם ננסה לחשוב על איזשהו מכנה משותף שמגדיר את שלושת המחלקות האלה, איזשהו משהו משותף להן, אין לנו באמת משהו משותף. מלבד המחלקה אובג'קט, הם גם טיפוסים שונים לחלוטין. אבל לשלושת העצמים האלה, עצם מסוג מספר שלם, עצם מסוג תאריך ועצם מסוג מחרוזת, יש כן משהו משותף, יש איזשהו יסוד אחד שהוא כן משותף להם, וזאת היכולת שאנחנו יכולים למיין אותם ולסדר אותם. מספר טבעי אנחנו יכולים למיין ולסדר אותו לפי גודל, תאריך לפי סדר כרונולוגי, איזה תאריך קודם למה, ומחרוזת לפי סדר לקסיקוגרפי, שזה לפי א' ב', איזה מילה קודמת למילה, או איזה מילה באה אחרי מילה. נניח שאני מעוניין לכתוב פעולת מיון, אוקיי? לכל אחת מהמחלקות הנעל, המחלקה מספרים שלמים, דייט ומחרוזת. האם אני באמת צריך לכתוב שלוש פעולות מיון, אחת עבור כל מחלקה? נניח שכתבתי פעולה שממיינת מערך של מספרים טבעיים. כשארצה לכתוב פעולה זהה למחלקה מחרוזת, אראה שהפעולה זהה לו חלוטין, מלבד העובדה שאופן ההשוואה משתנה. בעצם אם אתם זוכרים, כשאנחנו משווים מספרים, אז אנחנו משווים באמצעות הסימנים, שווה, גדול, קטן, גדול שווה, שונה. במחרוזות אנחנו לא יכולים להשתמש בזה. זוכרים? היה לנו גם שיעור על זה. אנחנו משתמשים ב-equals, compare to. אופן ההשוואה הוא שונה בין מחרוזת למספר שלם, ובטח שבין מחרוזת לתאריך או מספר שלם ותאריך. שלושת העצמים, מספר טבעי, מחרוזת, תאריך, הם עצמים ברי השוואה. זהו היסוד המשותף שלהם. אנחנו יכולים לומר שמספר טבעי, מחרוזת ותאריך מתפקדים כעצמים ברי השוואה. משהו שחשוב לדעת לגבי היחס מתפקד כ. A מתפקד כ-B, אם B מייצג התנהגות ש-A מקיים אותה, אך זו איננה בהכרח ההתנהגות היחידה או העיקרית של A. למה הכוונה? הכוונה היא מאוד פשוטה, ש-A מתפקד כ-B, זאת אומרת, A מתפקד כמשהו בר השוואה, אם באמת B מייצג את ההתנהגות הזאת, כן? אם באמת B הוא יכול להיות טיפוס בר השוואה, כן? אבל זה לא בהכרח ההתנהגות היחידה של הטיפוס הזה. זאת אומרת, ממספרים שלמים, תאריכים ומחרוזות מתפקדים כטיפוסים ברי השוואה, אבל זה לא בהכרח ההתנהגות היחידה של מספרים של תאריך ושל מחרוזות. יכול להיות שיש להם עוד התנהגויות שהן לא משותפות והן מתפקדים אחרת בהן. ממשקים. בואו נראה. אז ממשקים אנחנו מכנים אותם אינטרפייס, וזה אחד המנגנונים המאפשר פולימורפיזם בג'אווה, אנחנו כמובן זה נקרא ממשק אינטרפייס. מנגנון הממשק מאפשר לנו לייצג את היחס מתפקד כ, וממשקים הם כלי שמאפשר לנו להגדיר מספר טיפוסי התנהגות לאותה מחלקה. ממשק הוא אוסף של חתימות של פעולות ללא מימוש המגדיר טיפוס התנהגות. ממשק יכול להכיל גם הצהרה על קבועים, הוא לא מחלקה, הוא מגדיר טיפוס נתונים, אך אי אפשר ליצור ממנו עצמים. מחלקות אינן יכולות לרשת מממשק. אז מה זה בעצם ממשק? יש פה הרבה דברים שהם לא, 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 אז מה בעצם זה כן? אמרנו שממשק יכול להכיל גם הצהרה על קבועים, הוא לא מחלקה, הוא מגדיר טיפוס נתונים הכי אפשר ליצור ממנו עצמים, ומחלקות לא יכולות לרשת ממנו.
ממשק הוא מגדיר בעצם התנהגות שנקראת בר השוואה. התנהגות זו כוללת פעולות השוואה, האם עצם אחד גדול מעצם אחר, או האם הוא שווה לו. בואו נראה הגדרה של ממשק. יש פה ממשק שנקרא Public Interface Comparable. Public, אני מזכיר לכם, זה הצהרת גישה. Interface זה מילה שמורה שמגדירה שאנחנו משתמשים בממשק. Comparable זה שם הממשק. זוכרים שאמרתי לכם שבממשק יש לנו רק חתימות של פעולות? אז כמו שתשימו לב, יש לנו כאן כותרת של פעולה, Public Boolean is equal object O, ועוד כותרת של פעולה, Public Boolean is less than object O. יש לנו כאן שתי כותרות של פעולות ללא המימוש של הפעולות, וכך בעצם נראה הממשק. הממשק מכיל בתוכו קבועים, והמון המון המון כותרות של פעולות ללא המימוש שלהן. בואו נממש את הממשק. מה זאת אומרת לממש את הממשק? הרי אנחנו לא הולכים וממשים את הפעולות בתוך הממשק. אז איפה נממש את הפעולות? אז כל מחלקה יכולה לבחור האם לממש את הממשק או לא לממש את הממשק. מימוש הממשק פירושו שהמחלקה מצהירה שהיא אכן מבצעת את ההתנהגות שמגדיר הממשק. מימוש הממשק נעשה על ידי שימוש במילה השמורה implements. למשל, כדי לכתוב שהמחלקה date ממשת את הממשק comparable, אנחנו נכתוב זאת כך. נכתוב public class date implements comparable. מימוש הממשק, סליחה, דומה לחתימה על חוזה. כל מחלקה יכולה להגדיר כי היא מממשת ממשק מסוים, ובכך היא מצטרפת בעצם לחוזה. כמו בכל חוזה למחלקה מממשת, יש חובות ויש זכויות. בואו נתחיל מחובות המחלקה המממשת. כל מחלקה שמממשת את הממשק מתחייבת להגדיר פעולות בעלות חתימות זהות לכל הפעולות שהוגדרו בממשק. זאת אומרת, כל מחלקה שמחליטה לממש את הממשק מחויבת להגדיר את כל הפעולות שמופיעות בממשק. זאת אומרת, היא מחויבת להגדיר את כל הפעולות שמופיעות הכותרות, החתימות שלהן בממשק. אם המחלקה המממשת לא תגדיר פעולות אלה, נקבל הודעת שגיאה בעת הידור קוד המחלקה. המחלקה date חייבת לממש כרגע שתי פעולות. את הפעולה public boolean is object, is equal object O, ואת הפעולה public boolean is less than object O. מהן זכויות המחלקה המממשת? במידה והוגדרו קבועים בממשק, המחלקה הממשת מקבלת אוטומטית את כל הקבועים שהוגדרו. מימוש הממשק מאפשר להתייחס אל עצמים מהמחלקה הממשת באמצעות טיפוס הממשק. כל ממשק מגדיר טיפוס. ממשק אינו מחלקה ולא ניתן ליצור ממנו עצמים, אולם כן ניתן להמיר עצם ממחלקה שממשת את הממשק לטיפוס הממשק. זאת אומרת, אם המחלקה date מממשת את הממשק comparable ויצרתי עצם מסוג date, אז אני יכול אחר כך ליצור הפניה מסוג comparable ולתוכה לשים הוראת השמה של עצם מטיפוס date. במידה והוגדרו קבועים בממשק, המחלקה הממשת מקבלת אוטומטית את כל הקבועים שהוגדרו. מימוש הממשק מאפשר להתייחס אל עצמים מהמחלקה הממשת באמצעות טיפוס הממשק. וכל ממשק מגדיר טיפוס, אבל לא ניתן להגדיר ממנו עצמים. אפשר להמיר כל עצם המחלקה הממשת לטיפוס הממשק. נניח שהמחלקה date ו-integer מממשות את הממשק comparable, והמחלקה turtle לא מממש את הממשק הזה. בואו נבדוק קצת מה קורה. ננסה לבחון ביחד את חוקיות השורות הקוד הבאות, כדי לראות אם הבנתם עד לפה מה הממשק עושה ואיך משתמשים בו. אז כתבתי comparable שווה new comparable. האם לדעתכם זה נכון או לא נכון? האם נתקבל כאן שגיאת הידור או שגיאת ריצה? מה אתם חושבים?
אז בואו נראה. התשובה היא כמובן שזה שגוי. ולמה זה שגוי? כי אמרנו שאי אפשר ליצור עצם מממשק. ולכן יש כאן שימוש במילה new שיוצרת עצם, וזו שגיאה. לא חוקי, לא ניתן ליצור עצמים מממשק. זוהי שגיאת הידור, איך שנכתוב את זה, המחשב יראה לנו ויתריע שיש כאן שגיאה בכתיבה. בואו נראה את השורות הקוד הבאות. סליחה, יש לנו date my birthday שווה new date 26/2003, comparable comp1 שווה my birthday, ומתחת יש לנו turtle t1 שווה new turtle, וcomparable comp2 שווה t1. בואו נראה, מה לדעתכם יקרה? שימו לב, השורה של comparable comp1 שווה ל-my birthday היא חוקית ונכונה. למה היא חוקית? כי בעצם יצרנו עצם מטיפוס המחלקה date, כן? ו-date, המחלקה date, מממשת את הממשק comparable, ולכן ניתן לבצע הפנייה של המחלקה date לטיפוס הממשק comparable. אז כמו שכתבתי לכם, חוקי, המחלקה date מממשת את הממשק, ולכן ניתן להמיר עצמים מטיפוס זה לטיפוס הממשק. מה בדבר המחלקה turtle? אני מזכיר לכם שהמחלקה turtle לא מממשת את הממשק comparable. בואו נראה מה קורה. אז כאן כמובן שזו שגיאה, אוקיי? לא חוקי, המחלקה turtle אינה מממשת את הממשק, ולכן לא ניתן להמיר עצמים ממנה לטיפוס הממשק. בואו נבחן את הדוגמה הבאה. date my birthday שווה new date 26/2003, comparable comp1 שווה my birthday, date d1 שווה date בסוגריים comp1, ויש לנו פה integer int1 שווה סוגריים integer comp1. זוכרים מה המשמעות של ה-date בסוגריים? בואו נזכר, פולימורפיזם, יפה. מדובר כאן באמרה מפורשת כלפי מטה. אז בואו ננסה להבין מה קורה כאן בשורת הקוד. יש לנו date my birthday שווה new date 26/2003, יצרנו עצם חדש מטיפוס המחלקה date, והשורה הזאת היא כמובן תקינה. יש לנו comparable comp1 שווה ל-my birthday, כן? גם השורה הזאת תקינה, כי בעצם המחלקה date מממשת את הממשק comparable, וניתן לבצע כאן המרה לטיפוס הממשק. זוהי בעצם אפילו מעין המרה כלפי מעלה, אפשר לקרוא לזה, אוקיי? אבל מה בדבר השורה date d1 שווה לסוגריים date comp1? אנחנו מבצעים כאן המרה מפורשת של טיפוס הנתונים comp מטיפוס הממשק comparable בחזרה למחלקה date. האם זה אפשרי? מה לדעתכם? אז כמובן שזה אפשרי, כן? זה אחד מעקרונות הפולימורפיזם. יש כאן אפשרות לחזור בחזרה למצב של date ולהסתכל בעצם על העצם שנוצר my birthday כ-date ולא כ-comp1 מטיפוס comparable. אז העצם comp1 נוצר במקור כעצם מטיפוס תאריך, ולכן זו המרה חוקית כלפי מטה. ומה בדבר השורה הבאה? integer int1 שווה סוגריים integer comp1. אנחנו מנסים לבצע כאן המרה כלפי מטה להפניה comp1 שמכילה בתוכה תאריך, כן, date, ואנחנו מנסים לבצע כאן המרה כלפי מטה לאינטיג'ר. זה מוכר לכם מעולם הירושה והפולימורפיזם, ואתם אמורים לדעת את התשובה. ומה התשובה במקרה הזה? התשובה היא כמובן שלילית, זה לא חוקי. המחלקה אינטיג'ר אומנם מממשת את הממשק, אך comp1 הוגדר במקור כתאריך, ולא ניתן להמיר אותו כלפי מטה למספר טבעי. זאת אומרת שמכיוון שקומפ אחד מעולם בעצם לא היה מספר שלם, אי אפשר להמיר אותו למספר שלם. ובזה זה קצת אולי שונה מפולימורפיזם, שונה ודומה, אוקיי? אז קומפ אחד במקור הוא מצביע על עצם מטיפוס date, ולכן אי אפשר להמיר אותו בחזרה לבצע לו המורה כלפי מטה לטיפוס אינטיג'ר. החוזה המוגדר מבטיח את תפקידו הנכון של טיפוס הממשק. בואו נראה. כתוב לנו כאן date my birthday שווה new date 26/2003, comparable comp1 שווה my birthday, וכתוב int day שווה לcomp1.getday. אוקיי?
מה אתם אומרים? האם מה שכתוב כאן נכון או לא נכון? נעבור שורה שורה וננסה להבין. Date my birthday שווה new date 26-2003. השורה הזאת נכונה. היא נכונה כי יצרנו עצם מטיפוס המחלקה date, ואין איתה שום בעיה. הכל כתוב בצורת תקינה. Comparable comp 1 שווה my birthday. גם השורה הזאת תקינה. היא תקינה כי my birthday זהו עצם מטיפוס המחלקה date. Comp 1 הוא מטיפוס הממשק comparable. המחלקה date מממשת את הממשק comparable, ולכן ניתן לבצע כאן המרה כלפי מעלה. אבל מה בדבר int day שווה לקומפ 1.getday? האם אנחנו יכולים בעזרת קומפ 1 לבצע את הפעולה getday שכתובה בתוך וממומשת בתוך המחלקה date? אז כל עצם מטיפוס comparable מכיר את כל פעולות הממשק ורק אותן. וזה כבר עונה לכן על השאלה. כמובן שהשורה הזאת שגויה. למה היא שגויה? כי אם קומפ 1 הוא מטיפוס הממשק comparable, מה שאומר שהוא לא מטיפוס date, הוא מכיל הפניה בתוכו מטיפוס date, אבל אנחנו מסתכלים עליו כרגע כאילו הוא מטיפוס comparable, ולכן הוא מכיר רק את הפעולות של comparable ולא את הפעולות של המחלקה date, ובתוך comparable אין את הפעולה get day. לא חוקי כתבתי לכם, המחלקה get day אינה פעולה של הממשק comparable, ולכן לא ניתן להפעיל אותה באמצעות העצם comp 1. נמשיך. יש לנו date, my birthday שווה new date 26-2003, comparable comp 1 שווה my birthday, יש לנו comparable comp 2 שווה new date 26-2003, ויש לנו boolean equals comp 1 נקודה is equal comp 2. בואו ננסה להבין מה קרה פה. בתוך השורה הראשונה, date my birthday שווה new date 26-2003, יצרתי עצם חדש, זו שורה תקינה, יצרתי עצם מטיפוס המחלקה date, והיא תקינה לחלוטין. Comparable comp 1 שווה my birthday, אף שורה הזאת תקינה, כי בעצם המחלקה date מממשת את הממשק comp 1, וביצעתי כאן המרה לטיפוס הממשק comparable. שימו לב לשורה השלישית, כתוב comparable comp 2 שווה new date 26-2003. לדעתכם השורה הזאת נכונה או שגויה? מה אתם אומרים? אז חלקכם בטח יגידו שהיא שגויה, אבל היא מאוד מאוד נכונה. כי אנחנו לא יוצרים כאן עצם מטיפוס הממשק. אנחנו יוצרים כאן עצם מטיפוס המחלקה date, וישר מבצעים גם באותה שורה המרה כלפי מעלה לטיפוס הממשק. אוקיי? אז בעצם השורה של comparable comp 2 שווה new date 26-2003, היא שורה תקינה, זה בעצם לקחת את שורה מספר 1 ו-2, ולעשות מהם בעצם שורה 1, שורה 3. אז כאילו לקחתי את השורה של my birthday וקומפ 1, והגדרתי אותם בשורה 1 של קומפ 2. אוקיי? אז עכשיו כתוב boolean equal, קומפ 1 is equal קומפ 2. נשאלת השאלה האם השורה הזאת נכונה. ובוודאי שהשורה הזאת נכונה, ולמה היא נכונה? כי הממשק מכיר את פעולות הממשק. והפעולה is equal היא פעולה שקיימת בתוך הממשק עצמו, ולכן הוא מכיר אותה. לכן השורה הזאת נכונה. חוקי, הפעולה is equal היא פעולה של הממשק, ולכן ניתן להפעיל אותה בעזרת העצם comp 1. הפעולה שתזומן היא זו הממומשת במחלקה date. אז שימו לב איך בא לידי ביטוי כאן רעיון הפולימורפיזם. בעצם, מה אמרנו כאן? אמרנו כאן שהפעולה is equal היא פעולה שהממשק מכיר אותה ולכן היא חוקית, ולכן ההפניה comp 1 תבצע, תדע לבצע את הפעולה is equal ותבצע אותה כהלכה, כן? אבל מכיוון שבתוך הממשק comparable אין לנו מימוש של הפעולה is equal, במקרה הזה, הקוד ישתמש בפעולה שמומשה במחלקה date. אוקיי? מחלקה יכולה לממש מספר ממשקים, אבל על כך אנחנו נדבר בהרחבה אחרי שאני יוציא אתכם להפסקה. אז אני מוציא אתכם להפסקה. ואנחנו נתראה בעוד 10 דקות.
היי, אז חזרתם מההפסקה, הספקתם להתרענן קצת, ואני מזכיר לכם שאנחנו מדברים על ממשקים, במסגרת הבגרות שלכם בחמש יחידות למדעי המחשב, זו היחידה החמישית, היא עוסקת בתכנות מונחי עצמים, ואנחנו מדברים על מחלקה שיכולה לממש מספר ממשקים. אז בואו נראה דוגמה לזה, כתבתי Public Class Date, Implements I, J ו-K. שמה זה אומר? בעצם זה אומר שהמחלקה Date מממשת כאן שלושה ממשקים שונים, וכדי לכתוב את זה, בעצם אני צריך להפריד רק בין שמות הממשקים באמצעות הסימן פסיק. אז מחלקה יכולה לממש מספר ממשקים, ואם אנחנו רוצים לשלב במחלקה גם ירושה וגם ממשקים, אז אנחנו כותבים את זה Public Class Date Extends A, זאת אומרת שהיא יורשת מהמחלקה A, Implements IJK. זאת אומרת שהמחלקה דייט הזאת, ממש מחלקה מאתגרת, היא גם מממשת את הממשק A, סליחה, היא גם יורשת את המחלקה A, וגם מממשת את הממשקים I, J ו-K. אוקיי. אז כמו שכתוב, מחלקה יכולה לרשת ממחלקה אחרת, ולממש בו זמנית גם ממשק אחד או יותר. מה מחלקה לא יכולה לעשות? היא לא יכולה לרשת ממספר מחלקות. בכל אופן, בשפת ג'אווה זה לא אפשרי. Public Interface Comparable Extends I. שימו לב מה כתבתי כאן. כתבתי כאן Public Interface Comparable, שהממשק Comparable יורש ממשק אחר שקראתי לו I. אז כתבתי לכם, ממשק יכול לרשת מממשק אחר. פירוש הדבר שהממשק מקבל את כל חתימות הפעולות והקבועים של ממשק העל. בואו נראה תרשים UML. תרשים UML, אני מזכיר לכם, זה תרשים שבו אנחנו מציינים את עץ הירושה או את המידול בעצם של המערכת שלנו. אז יש לנו כאן את המחלקה date, והיא מממשת את הממשק comparable. אנחנו עושים זאת באמצעות חץ עם קווים מקווקווים. כאן יש לכם תרשים הרבה יותר מורכב של מידול, תרשים UML מורכב. יש לנו כאן את המחלקה number, ואת המחלקה integer ו-double, ואתם רואים שהמחלקות integer ו-double יורשות מהמחלקה number, ואז יש לנו פה עוד שני ממשקים, יש לנו ממשק אחד שנקרא addable, וממשק אחד שנקרא comparable. שימו לב שהמחלקה integer מממשת גם את הממשק addable, וגם את הממשק comparable, ולא, המחלקה double מממשת גם את הממשק addable וגם את הממשק comparable, והמחלקה date שבכלל לא קשורה לעץ הירושה של number, מממשת, כן, את הממשק comparable. שמה זה אומר בעצם מבחינת התרשים? זה אומר שהמחלקות date, double ו-integer מתפקדות כמחלקות ברות השוואה. זאת אומרת, שלושת המחלקות date, double ו-integer, למרות ש... אין בין שלושתן קשרי ירושה, אלא רק בין אינטיג'ר לדאבל, כן, בין דייט לאינטיג'ר ודאבל אין קשר ירושה. שלושתן מממשות את אותו ממשק, comparable, זאת אומרת שלושתן מתפקדות כעצמים שניתנים להשוואה. ממשקים בשירות הפולימורפיזם. כולכם בוודאי זוכרים את מיון הבחירה שלמדתם בכיתה יוד, מיון בחירה. אנחנו נעבור ונראה איך אנחנו עושים את המיון הזה, ונראה איך אנחנו משתמשים בו באמצעות ממשקים. בשלב הראשון אנחנו נכיר פעולה אחת שתעזור לנו במיון הבחירה. הפעולה הזאת קראתי לה swap. הפעולה הזאת מקבלת מערך ושני אינדקסים, אינדקס אחד ואינדקס שתיים. ומה שהיא עושה היא מחליפה בין האיברים שנמצאים באינדקס אחד לאיבר שנמצא באינדקס שתיים. זאת אומרת, היא מחליפה בין הערכים שנמצאים בין שני האיברים, בין שני האיברים של אינדקס אחד ואינדקס שתיים. כן? כתבתי, נכתוב פעולה מקבלת מערך ושני אינדקסים, ומחליפה בין איברי האינדקסים. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים את הדבר הבא, אני אומר לו swap A1, 2, זאת אומרת שאני רוצה להחליף בין תא מספר 1 לתא מספר 2. אז הנה 12, כן? זה תא מספר אינדקס 1, הולך לטמפ, כן? טמפ מקבל את A אינדקס, A1. עכשיו, A1 מקבלת A אינדקס 2, זאת אומרת בתו A1 צריך להיכנס הערך 8, ובסוף אנחנו אומרים לו A אינדקס 2 מקבל את 10, זאת אומרת בתוך מספר, בתא מספר 2 צריך להיכנס הערך שמופיע בטמפ, והוא גם נשאר בטמפ מן הסתם.
סליחה, בואו נראה פעולה נוספת. פעולה שנקראת find min index int a int place index. מה הפעולה הזאת עושה? הפעולה בעצם מקבלת מערך ואינדקס, כן, אינדקס כמובן שנמצא בתוך המערך, ומחזירה את האינדקס של האיבר הקטן ביותר במערך, מאותו אינדקס שהתקבל כפרמטר. זאת אומרת, אם אני מקבל את הפרמטר 5, אז מתא שהמציין שלו מספר 5 ועד סוף המערך, אני מחפש את האיבר, כן, הקטן ביותר, ואני מחזיר את האינדקס של האיבר הקטן ביותר. זאת אומרת, כתבתי פה int min num שווה a place index, שזה האינדקס שממנו אני מתחיל לחפש. int min index שווה לplace index, כרגע אני מגדיר אותו כאן כאינדקס הקטן ביותר, כן? ואז אני אומר for int i שווה לplace index plus 1, זאת אומרת אני מתחיל מתא אחד אחריו, כן? עד סוף המערך, בצעדים של 1, אני שואל האם a של i קטן ממין num. אם הוא קטן ממנו, אז min num מקבל את a של i. ומין אינדקס מקבל את i, ואם לא אני עובר לתא הבא, וככה נמצא את המספר הקטן ביותר ואת האינדקס הקטן ביותר, ובסוף אני מחזיר את האינדקס של המספר הקטן ביותר במערך, מהמקום שהתחלתי לחפש במערך. בואו נראה דוגמה לזה, אוקיי? כתבתי לו find min index במערך a מהמקום 0, זאת אומרת אני רוצה למצוא את האיבר הקטן ביותר מתא מספר 0 ולהחזיר את האינדקס שלו. אז זוכרים, אני מתחיל, place index הוא 0, min num במקרה הזה הוא 8, זוכרים? min index הוא גם 0, ו-i אנחנו מתחילים מהאיבר הבא, זוכרים? מ-place index plus 1. זאת אומרת, אני מתחיל את החיפוש מ-12, כי בעצם בתא מספר 0 נמצא המספר 8, שהוא כרגע הקטן ביותר, וההשוואה מתבצעת לפיו. ועכשיו אני שואל, האם a של i, a1, קטן מן מין נם? האם a1 שערכו 12 קטן מ-8? ומה התשובה על זה? false. אז אנחנו עוברים לתא הבא במערך, והתא במערך הוא, הבא במערך הוא 5, נכון? אז אנחנו שואלים אותו, i שווה 2, כן, זה התא במערך, ואנחנו שואלים אותו, האם a5 קטן מ-8? a2, סליחה, שהערך שלו הוא 5, קטן מ-8. והתשובה היא אמת. ולכן המספר הקטן ביותר הוא 5, כן, והאינדקס הקטן ביותר של המספר הקטן ביותר הוא 2. זוכרים? יפה. ואנחנו מתקדמים לתא מספר 3, ואנחנו שואלים האם האיבר שנמצא בתא מספר 3, 24, קטן מ-5, והתשובה היא false, נכון? אז אנחנו מתקדמים לתא הבא, תא מספר 4. ואנחנו שואלים האם האיבר שנמצא בתא מספר 4, A20, כן, A4 שהוא 20, קטן מהערך 5, והתשובה היא false, נכון? ובעצם כך מסתיימת הלולאה, והערך שאנחנו מקבלים הוא הערך של מינם, הוא 5, בעצם אנחנו מקבלים את האינדקס שלו, את הערך 2 הוא יחזיר לנו. בואו נראה מה זה בעצם מיון בחירה. מיון בחירה אומר את הדבר הבא, מיון בחירה אומר ככה, בוא נתחיל מתא 0 במערך, עד תא 1 לפני סוף המערך, כן? נקרא לפעולה שמוצאת את האינדקס הקטן ביותר, כן? ונבצע החלפה, אוקיי? בין האינדקס הקטן ביותר למקום שאנחנו נמצאים בו כרגע. זאת אומרת שכרגע אנחנו נמצאים, נרוץ ונתחיל. כרגע הפלייס אינדקס שלנו הוא 0, אנחנו מתמקים במקום 0. מאיפה אנחנו מתחילים לחפש? מתא מספר 1, אני מזכיר לכם. זה מה שעושה הפעולה find my index. והפעולה מספר 1 תרוץ על כל המערך, ומה היא תמצא? היא תמצא שהמספר הקטן ביותר הוא 5, והוא שוהה באינדקס מספר 2. ועכשיו, אם היא מצאה את זה, היא תבצע פעולת החלפה. פעולת החלפה תתבצע בין אינדקס 0 לאינדקס 2, זאת אומרת שהיא תחליף בין 5 ל-8, נכון? אז אכן היא מחליפה בין 5 ל-8, ובסיבוב הבא של הלולאה, הפלייס אינדקס שלנו יהיה 1. זאת אומרת, אנחנו עכשיו מחפשים את המספר הקטן ביותר מתא מספר 2 ואילך, והתשובה תהיה שהמספר הקטן ביותר הוא 8, והוא נמצא בתא מספר 2. ולכן עכשיו מה שהמחשב צריך לבצע הוא החלפה.
הוא צריך להחליף בין תא מספר 1 לתא מספר 2. אז תתבצע החלפה לפה 8 ולפה 12, והפלייס אינדקס שלנו יהיה 2, ועכשיו מתא מספר 3 עד 1 לפני סוף המערך, כן, עד סוף המערך, סליחה, הוא יחפש את האיבר הקטן ביותר, והאיבר הקטן ביותר הוא נמצא עדיין ב-2, כן? ולכן הוא יבצע החלפה במקום. אנחנו מגיעים לתא מספר 3, ואנחנו רצים מכאן עד סוף המערך, ואנחנו מוצאים את האיבר הקטן ביותר, ואנחנו מוצאים שהאיבר הקטן ביותר נמצא באינדקס מספר 4, ולכן הוא יבצע החלפה של אינדקס 3 באינדקס 4. אנחנו נחליף את 20 ב-24, כן? ובעצם אנחנו רצים, אני מזכיר לכם, הלולה הזאת רצה עד איבר אחד לפני סוף המערך, זאת אומרת שהיא רצה עד תא מספר 3, וכאן מסתיים המיון 5, 8, 12, 20 ו-24. אוקיי. נכליל את הפעולה סוואפ, כך שתקבל אינדקסים של שני עצמים מטיפוס הממשק. זאת אומרת, אני רוצה להפוך את הפעולה סוואפ למשהו כללי יותר. אז במקום מערך מסוג אינד, אני אגדיר פה מערך מסוג קומפרבל, והאינדקסים הם אינדקסים של מספרים שלמים מן הסתם, כי האינדקסים במערכים הם מספרים שלמים, ובעצם מה שאני משנה, קומפרבל טמפ 1 מקבל את A במקום של אינדקס, A במקום של אינדקס 1 מקבל את A במקום של אינדקס 2, ו-A במקום של אינדקס 2 מקבל את טמפ, אוקיי? אותו דבר, אני מעדכן את הפעולה find min index, כך שתקבל מערך מטיפוס הממשק, comparable A, כן? ותחזיר את האינדקס של האיבר הקטן ביותר, רק שבמקום סימן השוואה גדול, קטן, שווה, אני אשתמש בפעולה is less than, בהתאם לעצם. זאת אומרת, אם תשימו לב, יש לי comparable min thing שווה ל-A place index, int min index זה place index, עדיין כי מדובר פה באינדקסים, אנחנו רצים על, על המערך, כן? ואז אני שואל אותו, האם A של I, שהוא מטיפוס המערך comparable, טיפוס הממשק comparable, כן, is less than min thing. זאת אומרת שאני מבצע כאן השוואה לפי פעולת הממשק, אבל שימו לב, is less than זה פעולה שמוגדרת בממשק. באיזה פעולה בעצם נשתמש? יפה, זה תלוי בשם העצם שנמצא במערך. אם יש לנו את העצמים מהמחלקה date, אז תתבצע פעולת ההשוואה באמצעות הפעולה is less than של המחלקה date. ואם יש לנו בתוך המערך comparable עצמים מטיפוס המחלקה integer, אז תתבצע כאן פעולת השוואה באמצעות פעולת הממשק is less than שמומשה במחלקה integer. ואם יש לנו כאן עצם מטיפוס string, אז תתבצע כאן פעולת השוואה בהתאם לפעולה שמומשה במחלקה string, הפעולה is less than כמובן. ובעצם שאר הדברים נשארים אותו דבר, מין thing מקבל את A של I ומין אינדקס מקבל את I, ואנחנו מחזירים את האינדקס הקטן ביותר. ואיך תראה פעולת המיון כולה? פעולת המיון תראה בצורה מאוד מאוד פשוטה, כן? int min index, for int I אותו דבר, place index 0, place index קטן מ-A נקודה length מינוס 1, רצים עד תא 1 לפני סוף המערך כדי שנוכל לבצע את ההחלפות, place index plus plus, אני מזמן את הפעולה find my index עם a plus index ש-a הוא מסוג comparable וswap של a פסיק min index פסיק place index שוב כש-a הוא מטיפוס comparable. זה בעצם לקחתי את הפעולה הקודמת של האינטים והמרתי אותה לטיפוסי הממשק. פעולת המיון המעודכנת תקבל מערך מטיפוס comparable. אז לסיכום בעצם מה נשאר לנו בין ירושה לממשקים. אוקיי? נסכם את השיעור כך. אז יש לנו A תת מחלקה של B, A מממשת את הממשק I. אז קודם כל, כאשר A תת מחלקה של B, זה מייצג יחס סוג של, עיגול הוא סוג של צורה, מטוס הוא סוג של כלי תעופה, מכונית היא סוג של כלי רכב, סמלה היא סוג של בגד. זוכרים את היחס הזה? בעוד שכשאנחנו מדברים על ממשקים, אנחנו מדברים על יחס מתפקד כ... עיגול מתפקד כ, ניתן להשוואה, ניתן לציור וכולי. תאריך מתפקד כ, ניתן להשוואה. מחרוזת מתפקדת כ, ניתנת להשוואה. מספר שלם מתפקד כ, ניתן לבצע בו פעולת חיבור. מספר עשרוני מתפקד כ, מספר שניתן לבצע בו פעולת חיבור. A תת מחלקה של B, ניתן לרשת רק ממחלקה אחת בג'אווה, אין ירושה מרובה,
זאת אומרת, מחלקה אחת יורשת, יש לה מחלקת על אחת, למחלקת על יכולות להיות כמה תת מחלקות. זאת אומרת, יכולות להיות מספר מחלקות במקביל שיורשות ממחלקת על אחת, אבל לא יכול להיות שמחלקה, שהיא תת מחלקה, יהיו לה כמה מחלקות על. זה לא קיים. ואם אנחנו נתייחס לחלק של של הממשקים, אז מחלקה אחת יכולה לממש בהחלט מספר ממשקים, וראינו את זה גם בסרטוט, אם אני אחזיר לכם רגע אחורה, תוכלו לראות את זה. בוא נחזיר שנייה. זוכרים את הסרטוט הזה? אז המחלקה הזאת, כמו שאתם רואים, יש לנו פה את המחלקה integer double, הן יורשות ממספר, הן ממשות מספר ממשקים. יורשות ממחלקה אחת number, ירושה ממחלקה אחת, מימוש של ממשקים, מספר ממשקים במקביל. נחזור לסיכום שלנו. אוקיי. אנחנו יכולים, ניתן לממש ב-B פעולות, אוקיי. לעומת זאת, בממשקים אנחנו יכולים להגדיר רק קבועים ופעולות שהן לא ממומשות. זאת אומרת, בירושה, מחלקת העל מעבירה לנו אוטומטית את התכונות ואת הפעולות, ואנחנו יכולים אפילו לעשות הגדרה מחדש של הפעולות, בעוד שבממשקים אנחנו מקבלים אוטומטית את כל הקבועים ואת כל הכותרות של הפעולות, ואנחנו חייבים לממש את הפעולות של הממשק. B מייצג את הפן העיקרי של A, אז זה ברור לנו שאם B היא מחלקת העל ו-A יורשת מהמחלקה B, זאת אומרת ש-B הוא הפן העיקרי של המחלקה A. אם יש לנו מכונית והיא יורשת מהמחלקה כלי רכב, אז החלק המשמעותי פה של המחלקה המכונית, שהיא קודם כל כלי רכב, נכון? ואם יש לנו מטוס והוא יורש מהמחלקה כלי תעופה, אז החלק העיקרי של מטוס זה שהוא כלי תעופה. ואני מזכיר לכם את היחס סוג של מה שמעיד על ירושה. אם אני יכול להגיד שמטוס הוא סוג של כלי תעופה, או מכונית היא סוג של כלי רכב, סימן שמתקיימת כאן ירושה. אם אני לא יכול להגיד את זה בעברית, סימן שאין כאן ירושה. לדוגמה, אני לא יכול להגיד שכנף הוא סוג של מטוס, או שגלגל הוא סוג של מכונית, ולכן אין ירושה ממכונית לגלגל, ומכונית לא תהיה מחלקת על של גלגל. אותו דבר כנף, אין ירושה בין כנף למטוס, וכנף לא יירש מהמחלקה מטוס. מה לגבי ממשקים? אמרנו, I מייצג רק פן אחד אולי מתוך רבים של A. אנחנו מדברים פה על ממשק שבעצם אומר ש-I הוא רק דבר אחד מסוים מתוך המחלקה A, הוא לא כל המחלקה A. כן, לדוגמה, ראינו את זה במחלקה date וממשק כ-comparable. בר השוואה או היכולת להשוות זה רק דבר אחד שמאפיין את המחלקה date ויש לה עוד אפיונים משלה. אותו דבר לגבי המחלקה integer ו-double, כן? I comparable מייצג, הממשק comparable מייצג רק פן אחד של המחלקה integer ושל המחלקה double, בעוד שיש לה הרבה צדדים, לדוגמה, היכולת לבצע פעולות חיבור, היכולת לבצע פעולות חיבור, כן, אלה צדדים אחרים שלא מופיעים בממשק של ההשוואה. זהו, אנחנו מסיימים להיום. שיהיה לכם בהצלחה בבחינות הבגרות וביי.